יוסף אלי בטבריה, שהוא רשם היום בביצוע משימות בעבור גורמי ביטחון איראנים, הוא התיק הריגול ה-38 שמנוהל ביחב"ל בלהב 433, ואז פרוץ מלחמת 7 באוקטובר. וכשקוראים את כתב האישום, רואים שוב דפוס פעולה הזה. אותה שיטה ידועה שבה איראנים מצליחים לגייס סוכנים בישראל. קודם כל, משימות פשוטות לכאורה, לא מסוכנות ולא מסכנות, שנועדו לבדוק שהסוכן רציני, לגרום לו לעשות מעשה אסור שייצור תלות בקשר. רק אחר כך עוברים למשימות שמביאות מידע ביטחוני בעל ערך של ממש. ומי הם אותם ישראלים שמשתפים פעולה עם האיראנים? המכנה המשותף לכל הסוכנים שגויסו הוא לא מקום מגורים, לא מוצא, לא עמדה פוליטית ואפילו לא גיל. המכנה המשותף לכולם, כפי שעולה בחקירות, כפי שהם אומרים, אנשים שצריכים כסף. אנשים שנקלעו לחובות בגלל הימורים או קשיים אחרים, בעלי הכנסה נמוכה שזקוקים להכנסה נוספת, או סתם אנשים תאבי בצע. אלא שבכל התיקים, כמו היום, ניכר דפוס פעולה של דרדור המשימות. למשל, אלי מטבריה נדרש בתחילה לצלם מלונות בים המלח ובאזור תיירות בדרום, קיבל כסף, לא מעט, 12,000 שקלים, אבל רק אחר כך נדרש לעקוב אחר בן גביר, להביא פרטים על חיילי צה"ל, אולם אחרים שהחלו במשימות כאלו כבר הגיעו לקשר שבמסגרתו צילמו מתקנים ביטחוניים, עקבו אחר סידורי האבטחה של שר הביטחון, ובמקרה אחר אפילו העבירו צילום פנימי של כיפת ברזל. כך או ככה במשטרה ובשב"כ מבהירים שוב ושוב. עצם הקשר עם האיראנים כבר הוא מהווה עבירה. גם אם לצלם סרטון רק של סופרמרקט,